Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. אנחנו בקס ניגון המוחד, נדבר למה פרנומד. בקס ניגון המוחד, צנר חזון אצן. Ya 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 ayu ya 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 ay va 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 ya va ya va ya va va ya va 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 ay va ya va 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 ya va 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 ya va ya va ya va ay va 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 ya va ay va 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 ya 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 va yo kham kham solik solik lo kak tof tan lo ro eta kham כאן הדורך. נו, לפני הפסח, כולם בלחץ, כולם ב... במתח, מה בלבוסטה, מה קורה בבית. ומסתם כולם קיבלו בבית הסתרה שלא יישב הרבה זמן שום, כי אני צורך העזרה שלך, נכון? תבוא מהר הביתה, לא תשב שם עד הבוקר, כי אחרי יום מחר אתה לא יכול לעזור לי, אתה תשון. אז אנחנו נתחשב עם זה. ו... לא להרחם יותר מדי. אבל מה נעשה? הרב נולד בזמן כזה שבדיוק לפני הפסח, הכל הקים שהכל מחום מלמעלה, הכל בשגוח הפרוטיס, אז לא קחו גם את זה בחשבון, שיעשו התוועדות ידע לפניסן, למרות שכולם יהיה בלחץ וכולם מעסוקים, אז הרב עושה התוועדות ידע לפניסן עד הבוקר, הקפונם עד 2-3 בלילה, וגם... לא לקח בדיוק בחשבון את כל החשבונות, והוא פעם אחת שאני זוכר, אולי יותר, שאני זוכר, הוא שלוש לילות אחת אחר השני התוועדויות. שלוש לילות, התוועד אחרי, עוד פעם אחרי, עוד פעם. יום הליל של צמח צדק, בקיצר, הרב התנצל, לבוא לפה אלו התוועד. אבל עיקרי שאם הבעל מגיע הביתה מהתוועדות צומח, אז האישה מרוצה, היא מסכימה, היא מוותרת. יש בעלים שלא מגיעים לשיעור, צריך לעזור לאישה. לפעמים זה נכון, אבל לא כל פעם זה נכון. לפעמים האישה אומרת, תלך לשיעור, אני רואה שאת מגיע לשיעור, את מתנהג אחרת כל היום, אז אני מסכים לוותר על השעה וחצי הזה, רק תלך לשיעור. יש כאלה, אני יודע. פה מנס להם זה לתירוץ, לפעמים זה נכון, אבל לא כל פעם זה נכון. היה אצלי התוועדות פעם בפורים, היה כבר מוכר בלילה, אז מישהו, אני חייב ללכת שור, כי אשתי דואגת, אני חייב ללכת הביתה. אמרתי, לא תדאג, איש שמח שאתה פה. לא, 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 אני חייב ללכת הביתה. אמרתי, תן לי את הטלפון, אני רוצה לדבר עם אשתך. אשתה קשרת אליי. לא, שישר שם עד הבוקר, אני שמח שהוא מתוועד. אתה יודע, יש כזה וורט. כי מורים הם, אל כאן קוראו שמו מורו. הם מורים, אבל שמו מורו. הם זרקים את זה על האישה.
אל תנקור שמו מורו. זה שם, לא שזה שמו, מורים הם. זה תירוץ. נכון, גם זה, נכון. אל קפונם. אוי. מלכן, מה שלומך? בבקשה. בבקשה, תחבר ושמח. תחבר ושמח. נדלקים שלך יש מהרבה הרבה מכתבים, כלוליים. לפני כל חג, כמו פעמיים בשנה, לא יותר, שלוש, ארבע אפילו. כמו לפני פסח, או כל שנה מכתב. מה ראי שזה הנשיאות? אתם מכתובים, יש שם גאונות במכתבים האלה. הרבה לוקח רעיונות עמוקים, וכזה שפה פשוטה, כי זה הולך לעיתונים, לא הולך לכל העולם. ורואים במר המקוימס, הרבוס המר המקוימס, המון מר המקוימס, אתה מפנך את המר המקוימס, זה אולי הם לא היה שם. אבל מכתב עצמו למעלה, לכל ידי מאוד פשוט, אבל זה כל כך יופי, מופשט, שכל אחד יכול להבין אותו ו... תראה שם, תראה בשקט שם. אז אחד מהמכתבים, כל מכתב זה אוי למם לא. יש פה מכתב אחד, שרבי מדבר על חיירס. פסח זה חג החיירס, כן? מה זה נקרא חיירס? מה זה חיירס? חירות. אני רוצה כמה שורות פה להקריא מהמכתב. כל יום יש לה תוכן שלוי, זה מלמד הרוע, והיום טוב מתבטא בהשם, במצווס, בדינם, במנהוגים. נו, זמן חריסייני, אנחנו אומרים בפסח, זמן חריסייני. התורה אומרת דרך בחיים, מכל יהודי צריך לזכור, לחיות מחדש את החירות של יציאת מצרים. כל יום, ישאל דרבי אומר בכל יום ויום, מי שקלו בכל דויר ודויר, אבל אל תראה מה עושים בכל יום ויום. יש לי גם מקורות, אבל ככה אל תראה מה אומר. שהוא צריך כל הזמן לחיות יציאת מצרים. זאת אומרת ככה, שאף על פי שאתמול כבר יצאתי ממצרים, מה זה כל יום ויום? זה לא כל יום ויום, מה זה מצרים? מצרים זה עוד מעט נראה, מצרים זה, אנחנו מדברים כל יום ויום, לא מדברים במצרים שלו, מדברים במצרים שמשך החיים, כל אחד יש לה מצרים שלו. עוד מעט זה כל יום ויום. זאת אומרת, היום יצאתי ממצרים, מחר אתה עוד פעם תורסת ממצרים. איזה מצרים? כבר יצאתי ממצרים. לא, אבל מצרים שיצאתו היום, עוד איפה שיצאת, מחר אותו מקום שהגעת, מחר זה מצרים. אתה מוכר, אתה הולך להתקדם. אז היום יצאת, נכון? אתה יצאת מסולם שלב א' לשלב ב'. יצאתי ממצרים, אני כבר לא ממצרים. זה אתה היום. מחר אתה מגיע מחר מגר, מעלה מקודש. אתה מגיע מחר, אתה בשלב ב', אתה עוד פעם ממצרים.
לא אותו מצרים, לא חוזרים למצרים של אתמול, אבל זה נקרא מצרים ביחס להיום. אז כל יום, זה פרש, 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 בכל יום אחד נרצה עצמם כאילו יוצא מצרים, מה זה בכל יום יוצא מצרים? שכל יום ויום, על כל יהודי בכל יום ויום, אף כי אסמו עוברו אולי ויציאס מצרים, חייבי לקיים היום מחדש יציאס מצרים, עם מחר מחדש, עוד הפעם, שוב, לומו, כי תוכן יציאס מצרים היא השתחררס ממצורים, מגבולס, הועמדים בדרכוי, ואינם מניחים לו אליאס מה שצריך להיות, ולעשות מה שחייב לעשות. אז לא ידע בציץ מצרים של אתמול, לאימס מעמוד עם הצובה של עוד המיום, ולהיום לא ידע למחר. אז מה זה כל יום? מה שאלת רבון כותב, פתאים פני פרק ממזיין, חייב ונמרץ עצמו כל יום ויום, יציץ מצרים. מה זה יציץ מצרים כל יום ויום? שאדם צריך כל יום להתקדם. ואפילו התקדמת אתמול, אבל היום, זה היום, אתמול היה. זה מה שהיה, אתמול זה כבר היה. היום אתה צריך להתקדם. אז מה התקדמת היום? אם אתה נשאר באותו מקום, אתה במצרים. אתה לא במצרים. לא בגלל שחזרת, אתה לא חזרת, אתה התקדמת. אבל היום זה לא מספיק. אתה צריך כל יום להתקדם, מעלם בקודש. אז אתה לא במצרים. אומרים לך היום עוד פעם, תמשיך הלאה. אם אתה לא ממשיך, אתה במצרים. כך אומר אל תרבה, כל יום ויום. מה זה נקרא מצרים? אז פה יש קטע מאוד יפה. יש דוימם, צמאי, חיים ודבר, כן? בדרגס אוהל מה שסביב ויינית, בצמאייך, אתה נותן לצמאייך מים, אוויר, שמש, הוא לא במצרים. אתה לא נותן לו, הוא במצרים. הוא צריך את המים, הוא צריך את השמש, הוא צריך אוויר. לא נותן לו, הוא במצרים. תתו לו, מספיק. לבעל חי זה מספיק? אבל לא מספיק, בעל חי צריך עוד דברים, הוא צריך לאכול, צריך לישון, יש לו המון דברים אחרים. צמאייך כאשר סיפקי לוי, כל צורך והדרושים לגדילוי, אדמה, מים, אוויר, משוחרר הצמאייך מכל דייגי ופרו, שום דבר לא מפריע לו יותר, יש לו הכל. ואף שאני יכול לזוז ממקום, לא יכול לזוז, לא צריך לזוז. ונגזר עליו לשאור במקום כל יומו, הוא אף פעם לא יזוז מכאן. אבל בכן, כל עוד אין יהיה לצומח, אם יש לו את זה, הרי בחוירים באמת. באמת בחוירים. החי, יש לו כל צירוחוב, במוזן, מים, אבל אם על צמו יסלם במקום איכות, אתה תיקח בל חי, ואתה קושר לו יהודם ורגלוב, הוא חייב להישאר פה. יש לו, אתה נותן לו אוכל, אתה נותן לו אוויר, הכל אתה נותן לו. אבל לא יכול ללכת. איפה הוא נמצא עכשיו? במצרים. עצמה יכול להיות במצרים. אבל הוא כן במצרים. הוא חי. אין לו אגבולה, אם אל צמו יסלם למוקם אחד, אין לו אגבולה גדול מזו. אם מסף כזו, בעבורוי מסר שבי חמורים ביוסר. פעם היה, היום כבר, אולי כבר היום, לא עושים את זה, אולי בהודו, במדינה תרגילות, אבל לא עושים את זה. פעם הוא אסיר, כובן מוטו בקו לברסל. פשוט, ידיים רגליים. שלא יברח, שלא ידוע, אתה יודע מה זה, שם שמה, זה עינויים שאין כתוב מוסר. זה היה אסיר. יש דל צריכים להוידס, אחד מהם מבית היועצים בייס הסורים, כן? יש בעל טרבה חידוש גדול, זה לא כתוב בפוסקים, חידוש, אני לא ראיתי בפוסקים, אבל חידוש של הטרבה. הוא אומר שמה שכתוב בייס הסירים, דלת צריכים להוידס, זה בייס הסירים שהוא כבול בקו לברסל. זה נקרא בייס הסירים? אה? מה זאת אומרת? נו, כתוב, נו, כתוב, בבית מן הטרבה, נו. אה, בהוד הוא מביא את זה. כן, ככה הטרבה הוא אומר בסדר. זה הפשט בייס הסורים. ככה הוא בא את הסירים. הוא הולך במצרים. אתה נתן לו אוכל, אתה נתן לו הכל. אבל הוא לא יכול לזוז. השם משמור. זה מצרים. פה דבר עם בעל חי. אודום, שישיח לי, אף אם לא יסנו לו חופש גומר, הוא יכול לזוז. אתה יכול ללכת איפה שאתה רוצה. אבל סוגנם בעדו יש חי השיח. הוא לא יכול ללמוד. הוא לא יכול להתקדם בשכל, שום דבר.
לא במדם שכלי. הרי אני נמצא במייסרי בשבי, השואל ממני את עיקר מהוסוי. אדם הוא שכלי. אז לא כל אדם הוא שכלי בדיוק, אבל כל אחד יש לו שכלי מינימלי, משהו. אתה לקח ילד, אתה לא נתן לי ללמוד כלום, לא יהיה לא, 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 אחת, שתיים, לא יהיה מתמטיקה ולא יהיה לא, אותיות, כלום, כלום, כלום. זה בית הסוהר, גם לכל אדם. אדם צריך שכל, כל אחד יש לה שכל שלו, בסדר, אבל אדם צריך להתקדם. לא נתם להתקדם בשכל, זה בית הסוהר. כך גם בואי למסכל עצמו. אדם המסוגל להגיע לדרגס על יוניס ביוסר בשכל, מקביל למוסר לחיים שכלם שיהיה לתקוטן. תה לעצמו אדם, תלמד חכם ורציני, נמצא במקום, אין לו ספרים. זה בשביל לבית הסוהר. לא עם בשוטים, לא עם שם הרבה. מגדולי סוהר, בכלל סופר יש תשובה, הוא כותב שהוא, הנוש מצאת קוני, הסגיר שיהיה אותו מהחדר שלו, מנקים שם. אז אין לו ספרים עכשיו, הוא כותב בלי ספרים. יש עוד הרבה לשון נזכאלי. זה בית הסוהר. אין לך ספרים, אתה נמצא בלי ספרים. זה בית הסוהר. כל אחד לפי הדרגת השכל שלו. בואי למסכל עצמו, אדם המשיג להגיע לדרגס היוניס ביוסר בשכל, מקביל למסכל חיים שכליהם שילד קוטן, אוי בואי נתן לעצמי דוגמה יותר קיצוני. השם ישמור, הילד שנולד, שכל מפגר. אולי הוא לא מרגיש שזה בעצמו כל כך, אבל זה בית הסוהרים. להורים זה ודאי שבית הסוהרים. לא אם איך שהוא לא מתקדם, לא מתפתח. הרי זה המייסר הכובד ביוסר של אני האמיתי שלו. ואם היא עצמה מכנס עצמו אל ודבול הזה, על ידי שהיה ביז בשינוי סוף ושיחלוי ואפשרי יוסף, הצורך הכי לבשתי הקיוצי בה, אלא חיפש המצויים לסוגס, מוזן, משקר, וואי, כל הרגש מי יש. אלא לא למעלה מזה, הוא מכניס את עצמו לבית הסוהר, הוא יוכל לקדם בשכל, במקום זה, משקיע את הראש שלו בכסף, בכל מיני, הבלוי למזה. הרי מבחינס רבויס, המייסר הוא עצמי הזה, מר הרבה יויסר, איבלטצוס חמורס יויסר, בבית הסוהר אחר. זה בן אדם. עד כאן דיבר עם צמאי חיים מדבר, לא, אני יודעים מה להגיד, ידועים מומים למקום אחד. אבל צמאי חיים מדבר. שזה הכל גם גוי, לאו דווקא יהודי. שאולי יהודים, לכל אחד ואחד מהם יש נפש של הכיס, חי לי כלכיים ממעל ממש, אשר הפיליקה אשר מלבשת בנפש הפעם הזה בגוף, עדיין היא כשהוא רמה קודש ברכי, עם אין סוף. ושאיפוסו היא לחיירס אמיתי, אנשום לא יצא חיירס, הוא מחפש חיירס. אנשום קשור עם אין סוף. כל הגבולה שיהיה, בשביל הזה צער. אז מה השיבה שלו? ליציא את מצרים תמידס ואין סופיס. היא אין לכל לשוער במוקה מייחוד בכל יום. הוא צריך כל יום לעלות. זאת אומרת, מה, זה משהו נפלא פה. בתניא כתוב שאדם בכל יום יציא את מצרים. קודם כל, מה זה יציא את מצרים כל יום? קודם כל יציא את מצרים כל יום הפשט, לא של אתמול. כל יום מתקדם. שפה, מה מסביר פה? זה לא סתם ציווי. הנשומה משתוקקת לזה. יש לו ציווי. בסדר, זה לא הקים את הציווי. זה לא שלא הקים את הציווי. הנשומה כל הזמן משתוקקת לצאת מהמייסר. אם אתה לא נתן לנשומה שלך להשתחרר, אתה קובל אותו. אתה לקח את הנשומה שלך, אתה שומת במייסר. זה ייסורים. זה מה שמסביר פה. היא אין לכוי לשאול במקום אחד. אדם צריך כל יום, עד עלי הנספת, במצוס התורה והמצווס. המקרבת אותו, אלו אין סוף. אם לא נותנים לו את זה, היא חושו, אנשים מרגישה, באוימק פנימיסו,
כי הדרגה של עצמו לי כבר היום מבחינת מצרים, אשר יש לצאת ממני, להגיע למעלה יוסף. בקיצר, מה הנקודה פה? כשאדם לא עולה כל יום עוד, אז הוא מייסר את הנשמה שלו. אנשים משתוקקת כל הזמן להתקדם, אין סוף, אין סוף. אתה לא נותן לו. הוא מזין את הנפש הבאמי, עם כל השטויות שלו למעלה, שטייבי שלו למעלה. אתה קובל את הנשמה, אתה לא נותן את הנשמה להתפתח. אדם מויסר לעצמו יסורים. לא מרגיש את זה, זה הבעיה. אבל אנשים מרגיש את זה. אנשים בוכה, תן לי להתפתח, תן לי להתקדם. וזה המסר של פסח, זמן חיריסייני. מה זה זמן חיריסייני? שאדם צריך להשתחרר, לתת לנשמה להשתחרר. כל מה שאתה עושה, זה טוב בשביל בעל חי. אבל בשביל מדבר, אבל לא בשביל נשמה של יהודי. ואפילו אתה נמצא במקום הכי טוב, אבל זה הכל אתמול היה. מה קורה היום? מה קורה מחר? אתה צריך כל הזמן להתקדם. זה הנקודה פה. כל מה שאדם, אדם צריך כל הזמן לעמוד בתנועה, זה המסר של הרב בעצם בכל השיחות, בכל המאמרים. לא, איך אומרים בעברית, לא, נו. מוטו לא עוצר בעלייה. לשאר באותו משבצת. כן? לא לשאר באותו משבצת. כן? אני מדב זכרין. אדם צריך כל הזמן להתקדם, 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 להתקדם. כל אחד. כל אחד לפי ערכוי. זה לא רוצה, לא מצפים אף אחד, משום שנבהלים שם. כל אחד לפי ערכוי. אני אשבור לבוא בטרניה מרי יוסף, אשבור לו לתווה יותר מה שאדם יכול. אבל מה שיכול? Ой, дой, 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 ой, дай, да, дома, ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ай-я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 й-
חצויס. נכנסתי להביא יותר מהר. כל אחד יוכל תרגוע. איי, ביי, ביי, איי, ביי, ביי. איי, ביי, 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 איי, ביי, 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 ביי. איי, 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 איי. איי, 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 איי. איי, ביי, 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 איי, ביי, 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 ביי. איי, ביי, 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 ביי. Ya bye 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 Oy ya bye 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 Ay ya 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 Oy ya bye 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 Ay bye bye ay bye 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 Ay bye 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 Ay bye bye ay bye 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 bye ay bye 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 Ay bye bye ya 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 bye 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 Ay bye bye ay bye bye ya bye Ay bye bye ay bye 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 ya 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 Ay
לחיים. יום הולדת, יש הרבה דברים ביום הולדת, אחד מהדברים היא, משבין אוי שתי צדיק, לפני שום הירדת למטה, משבין אוי שתי צדיק ואל תהיה רושע. עוד אחד מהפרושים שיש משבין, מה זה משבין? יש השיילה, בני משבין, הנשום בסדר, הוא רוצה. אני חושב פעם אני לא רוצה, אז מה שאתה משבין? מי משבין? אתה הנשום משבין. אין עדיין גוף, אז, מה, אז, מה, אז מי משבין פה? אז כתוב בחסידס שמשבים, דירו שם סויבה, נותנים כוח לנשומה שיכול להתגבר. נו, אז יום הולדת של צדיק, נו עושה הדור, רוי שהדור, אז המשבים שלו זה משבים של ראש, זה סוג אחר של משבים. וזה שייך לכל אחד, זאת אומרת ככה, המשבים הזה, נותן כוח לכל יהודי, כל הדור. כי ה... אמרנו לחיים. לחיים וברוך. היום הולדת זה כוחס. זה כוחס שנותנים לכל אחד. הכוח של הרב זה כוח שייך לכולם. אם זה הראש, אז הראש שייך לכל... הראש מה נגיד כל הגוף. מה זאת אומרת? שביום הלדת, כאילו שהכל נצחי, מובן שזה שייך, יום הלדת, שזה כל הזמן. משה בין זיין עודר היה המון שונים אחר כך, אבל זיין עודר, ועם ישראל ניצל בגלל זיין עודר, משה בין, אחר המון שנים. אז זה פשוט ככה, שזה יום הלדת, זה כל דבר בקדושה, זה נצח. זאת אומרת שביום הלדת התווסף כויחס לנפש על הכיס של כל יהודי. ככה רוצה. להתגבר על הנפש הבאמי. לצאת מהמצורים מגבולים. אבל ברור שכל הדברים האלה, רק אם מנצלים את זה, אם אדם לא מנצל את זה, כל הכוחות שנותנים על מיילב, צריך לנצל אותם. צריך לנצל אותם. אבל אם מנצלים אותם, יש כוחות. אחד מהדברים, הרב תובע הרבה. אבל ביחד עם התביע הוא גם מעודד. אני לא מדבר על כויחס מלמייל רוחני, זה עניינים רוחניים, בפשטס. הרב יש לו דרישות מאוד מאוד גבוהות. לא כמו שרוצים להגיד, היום לצורך עבוד, עם כל תפורים, זה פשוט הרב דורר שהוא תובע בלי סוף. אפשר להגיד בפה מולה, הרב תובע יותר מכל הרמיים. פשוט. תובע יותר מכל הרמיים. כי כל מה שהם טובו הרבה ממשיך לתבועה, ומה שהתחדש, החוצה, שזה פעם לא היה. זה מנוי סביב לכל מה שהם טובו. מובן ש... לפי הכויחס, מובן שאי אפשר לתבוע היום מה שהם טובו היום בכמות, אבל הנקודה חייב להיות. בסדר. שם עצמני, משהו, לפי ערך, מובן. כל אחד טוב רק לפי ערך. אבל הסוג של הרבה מאוד מאוד גדולות. ביול סיפר לי פעם, שפסוי זה הידועי, שפסס לרב, לפני יתעס קיסלב, אז שואל את זה קצת זמן לפני יתעס קיסלב, הוא אמר שלא יהיה מה לעשות, הוא קיבל מסכת, ועדיין לא גמר אותו, יש לו הרבה לעשות, מה יעשה? אבל הרב אמר לו, נסתלן אונטויסס.
אתה יהיה בלי תויספס. אתה מבין? זה בלי תויספס. זה שאתה יכול ללמוד, אני מסכת את זה, זה פושט. אני יודע איזה מסכת מדובר שם, אבל... אז רבי ויתר לבלי תויספס. סיפר לי חיים פרו, סיפר לי שהוא... הוא הגיע ל... לא יודע מה המוקר שלו, ולא בית בית חבד, זה בטוח. הוא הגיע ל... עושה עיתוף שם חופאי, ועוד רבי מאוד דיבר על החסיד שפר, שהוא מאוד מאוד... רבי דיבר על זה הרבה. וגם ביורים על כיתה תוארי. אז הוא נכנס ליחיד הזה, הוא כותב אולי. שהוא... הוא לא ידע חסיד, הוא לא שייך לזה, קלצוע, תוארי, איך אני יכול לעשות את זה? הוא הספר לי את זה בעצמו, אבל הייתי חדש, שלא ידע. אז הוא אמר לו, את זה נו שיר השירים. הרב ויתר... שיהיה בלי שיר השירים. הרב ויתר לו על שיר השירים, הוא לא ויתר לו, לא ויתר לו על הלימוד. בלי שיר השירים. פשטס, אתה יודע מה זה ללמוד כלכית תוארי כל שבוע בלי שיר השירים? בלי שיר השירים. זה המון חומר, המון. זה בלי שיר השירים. אחד שלא ידע, אתה יודע מה אמר לך? אדם שלא ידע חסידס, יש כזה מאות סיפורים כאלה. אחד חדש, הוא לא ידע חסידס, זה הרב לא מתאר לו, בלי שיר השירים, נו. מי עושה את זה היום, בלי שיר השירים? אבל ביחד עם כל הדרישות, הוא גם מודד. מודד, מודד כל הזמן, בפשטס. כל התביעס זה יחד עם עידוד. דרך כלל, אדם שהוא תביע, אתה מתייאש, אתה שומע כאלה דברים, אתה... יש, ביחד עם התביע, יש גם עידוד. אתה צריך ללמוד את הדברים. צריך ללמוד את הדברים ולמד זה בשים את לב. ואז יש, יש לך שני דברים, יש גם התביע וגם העידוד. זה נותן כוחות, זה נותן כוחות. יש לך עידוד, נותן כוחות. אפשר, שייך. הגודל של פסח, אחד מהדברים שרב מסביר, משהו קורה, איפה הוא קרה פה, כאילו שרב הוא תובע הרבה מחוצה. אז לחוירה זה תחליף לעבודה, תחליף לכל הדברים האלה. המעשה בדיוק הפוך. זה בדיוק הפוך. כל מה שיותר מתעסקים מהחוצה, צריך יותר לעבוד עם עצמו. זה בדיוק הפוך. הרב מסביר שלומו בסדר הגוד עם ארבע בונים, החוכם עם הראש יחד. לא בסדר הפסוקים, בתור יש ארבע פסוקים, זה לא בסדר הפסוקים. ולא על פי סדר מלוסם. כי זה שמריחס, הנקודה שרב מסביר, כי דווקא החוכם, רק הוא יכול לתקן את הראש. מצד אחד אומרים לחוכם, אתה צריך לטפל עם הראש. מצד שני, רק החוכם יוכל לטפל עם הראש. כי כל הגבוה ביועסר, הוא יוכל לרדת למטה יועסר. כדי לרדת, אתה צריך להיות גבוה. אתה עוזב את עצמך, ואתה הולך לשני. אז אתה כל הגבוה, איך אתה יוכל לרדת למטה? אתה לא יכול לרדת למטה. כדאי לברר את הראש, אתה חייב לדחוך חם. אז כדאי להיות למעלה, אתה צריך ללמוד. אתה צריך ללמוד, צריך להתפלל, אתה צריך להיות למעלה. ועוד אתה יכול לרדת. זה כמו שאלת רבי כותב שם בתניא, אל ישו את הבלוס המידס, כי זה שייך לצדיקים. אתה אומר, אני צריך לבוא עצמו למטה, איך אתה לא עושה למעלה, מה אתה עושה למעלה? אתה בעצמו נמצא למטה. זה טעות. זה בדיוק הפוך. כל מה
צריך יותר ללכת החוצה, לרדת, אתה צריך להיות יותר גבוה. אחרת אתה לא יכול לברר. אתה נופל בעצמך. אז כדאי לברר, אתה צריך להיות למעלה. זה כמו שבפשטס, כדאי להסביר משהו, אתה צריך להבין מאוד מאוד טוב. אם אתה לא מבין טוב, אתה יכול לדקלם, השני לא קולט. אתה מבין טוב, כמו שהם מסבירים, בחסידס, שלא ישלוף מושל, דווקא שלום המלך, דווקא מייר. אם אתה יוכל להעביר את זה באותיות שלך, לא לדקלם מה כתוב. באותיות שלך. אתה חוזר על גמורה, חוזר על שיחה, חוזר על מיימר. זה לא חוכמה. החוכמה היא לקחת את הדברים ולהעביר אותם במילים שלך. זה סימן שאתה מבין. אז צריך להיות שלך. זה בשכל, זה ברגש אותו דבר. אתה לומד, אתה מתעצם עם זה, וזה שלך. ‫אז אתה יוכל להשפיע. ‫אחרת אתה בעצמך נמצא, ‫אתה בעצמך נמצא למטה. ‫אדם שמדקלם, אדם שחוזר, ‫זה שמיים ואורץ הבדל. ‫זה חי וזה לא חי. ‫אתה אומר, כתוב ככה וכתוב ככה וכתוב ככה, ‫אין בזה חיות. ‫אתה לומד את זה באמת, ‫אתה מבין את זה באמת, ‫אתה חי את זה, ‫אז דברים חיים. ‫ודברים חיים, יש להם השפעה. דבר היועץ מן הלב, נחוס מן הלב. אם זה יועץ מן הלב, לא יועץ מן הלב, זה לא נכנס ללב. כי בעצמך, זה בעצמך, אתה לא חי את זה. אז צריך להפנים דברים. אין לזה תחליף. ועד רב, כל מה שאתה מתעסק יותר מהחוץ, אתה תוכל להתעסק יותר מעצמך. להיות חוכם, בוא, אתה יכול לבר את הראש. ‫איפה לוקחים זמן? ‫פחות דברים בטיילם, ‫פחות חדשות לשמוע, ‫פחות לישון, פחות לאכול, ככה. ‫צריך להוריד מהגש מייס. ‫הרב הוא קודם מספר ‫שהגיע פעם היהודי לרב מרש, ‫רב שהתחל את השאלות, ‫מתי לומד, מתי זה. ‫בקיצר, עוד יתלונן, ‫אין לו זמן, עסוק עם פרנסת. ‫אז הרב אומר לו שיהיה לך ביתה ‫וירשום לעצמו כל דקות משך היום, ‫שהוא כל הבין לבין, מה שיש לו. ‫קיצר חזר כמה זמן, ‫הוא מצא כל יום 3 שעות ‫שהולכן לאיבוד. ‫הוא לא עושה מדי כלום. ‫אז הרב, נו, יש לו 3 שעות ביום. ‫תנצל את הזמן. ‫הרב קודם מספר. ‫זה שזה באיגרס, שזה. ‫אוי, תרוי, איי ביי ביי איי ביי ביי איי ביי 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 איי ביי ביי איי ביי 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 איי ביי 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 איי ביי ביי איי ביי ביי איי ביי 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 איי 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 חכוי לבשמח איי, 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 אנחנו לא יושב פה עוד קצת, אנחנו לא יושב הרבה פה. איי, וואי, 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 איי, וואי, איי, וואי, איי, וואי, איי, וואי, איי, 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 ay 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 va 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 ay va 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 ay va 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 ay va va ay va ay va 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 ay va ay va va va
איי בבא ביי ביי איי בבא ביי ביי איי בבא בבא ביי איי ביי ביי איי ביי איי בבא ביי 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 בבא ביי בדרך כלל מתוועדים, ידעל פניסן, דם במראה בכזה גדול, בכזה גדול, בכזה גדול, וכל מיני מעלות, כל אחד לפי הרכוי. זה טוב, זה חשוב, אבל זה קצת סטייה מהנקודה, כי שוכחים ש... התכלס היא, התכלס היא, הרבה גדול, ברור. אבל מה יש לנו מזה? מה אנחנו לוקחים מזה? שמעתי ששמול לויטן מתוועד פעם, אז אחרי הרבה שאל אותו, מה דיבר? הרבה אמר לו, שצריך גם לדבר מחסידים, לא רק מהרבס. כי הרבה גדול, הרבה לא מחכים לכאורה. חסידים יותר קל, חסידים מחוסיד יכול להיות, גם אני יכול להיות. נו, גם אצל הרבה יש הרבה שברבה, וגם ברבה יש דרגות. יש דברים שכן אפשר לעשות, לא כל דבר. יש דברים שלא שייכים לאדם רגיל, אבל יש דברים שכן. יש המון המון דברים שאפשר ללמוד, וכן ללמוד מזה ולחכות את זה. וזה צריך להיות, זה עבודה, צריך להתרגל לזה. ההסתכלות חיובית של הרב, כל דבר. זה הרגל בראש. אני לא מתרגל לזה, כל דבר. יש בלי סוף סיפורים. ההסתכלות, הדיבור, זה פשוט לא יומן, זה ממש בלי סוף. ראיתי איזה פתק. כתוב, פסי ים לכל דובר די מוישה. אז הוא מדש. אז הרבה דיבר, והרבה לא אומר פסי ים לכל דובר, ים לכל דובר די מוישה. רגע, עכשיו הם כותבים בהנוכס, הם כותבים פס ים לכל דובר די מוישה. כמו שכתוב. עלית את הכסב יד. הרב עושה קו, והוא אמר, בכוון דילגתי על זה, לא אמרתי את זה. מה אתה מתיק אם אני לא יודע שכתוב, כך כתוב? בכוון לא אמרתי את זה. אז מה אתה מסיק עם זה? מה סך הכל הרב אומר? זה כתוב, זה לא מה שהוא אומר, זה כתוב, בפוסוק. ומביאים את זה אל משה רבייני. זה כתוב, נכון, אבל אני לא רוצה להגיד את זה. זה אני שומעתי בעצמי. הרבה פעם יש גמרא, דברי תורה אני במקום אחד ושירים במקום אחר. אז הרבה אומר, דברי תורה שירים במקום אחד ושירים במקום אחר. אני מסנג את שמע את דבר כזה, הוא אומר, אוי, וואי, כזה, מרץ עצמה, כזה, לא יודע מה כתוב. אבל הרבה לא רוצה להגיד כזה דבר, אני, התואר להגיד אני, אני לא רוצה להגיד כזה מילה. הדיבר התואר שיר מוקם אחד או שיר מוקם אחד. זה שמע, בוסני, שמע, זה מחיד של חיים בורך שם. כזה תופס אותי. כי איך היהודי נזהר, לא להזכיר אפילו, מה אמר חזל? אז חזל כתוב איזה חזל, אבל אני לא יכול להגיד כזה מילה. גם שום ראיתי, הם כותבים על יצחק וסגה נוער, אז הרבה עושה קו, אז הרבה כותב, צורם לי אוזן מילם קלי. זה כתוב בחרשנה שאומר את זה. יש שם בלי סוף, בלי סוף. הוא סיפר, דוקטור וייס סיפר, לשרבה לא היו לקחת כפלב, בטוח שלא מתחס.
אז, אז, אז אמר לרבי שמקרים כאלה, התקף להם בכזה דרגה, 75% האנושים לא, לא יכולים לעבור את זה. לא, לא יכולים לשרד. הרבי מיד עוצר אותו, אבל 25 כן יכולים. אבל זה לא צריך להביא דגמות, זה מולה, מולה בכל המכתבים, גם בשיחות, אבל מכתבים מולה, בשיחות גם למצחות על כל אחד. מירים בבלגיה, בגמור כתוב, אוי לראש ואוי לשכיינה, כי זה דברים חריפים. יש שיחה עם הרב, הרב מסביר, בדיוק הפוך. הכל בדיוק הפוך. כהן גודל, כולם יודעים, כן, בבית שייני, כהן גודל בכסף, כל שנה מתו. מה הרב מסביר? ‫כל המסיר סנב ושליץ בקודש הקדושים, ‫הם ידעו שהם יתו. ‫אז אמרו, נכתי כובד, ‫הם שילמו שוחד, שיקרו אותם. ‫אנחנו מתקנו את זה מאוד מאוד זול, ‫מאוד, גם היום, כן? ‫אתה רוצה את ראש עיר, ראש ממשלה, ‫אתה רוצה את גדול. ‫הרב, נמצא כל זה אחרת. ‫הוא היו מסיר סנפש, ‫הם היו מוכנים, אפילו ידעו שלא יחיו, ‫אותו דבר, במי שאוהץ את הזוזל, ‫כתוב שמי שאוהץ את הזוזל ‫לא נשאר חי. ‫הרב מסביר את זה, ‫הם עוד מסירת נפש. ‫הם ידעו את זה, ‫קודם גודל יודע את זה, ‫זה לא כובד, ‫הם לא יחפשו כובד, ‫הם יחפשו קרבס השם, ‫זה מה שיחפשו. ‫יכולנו למסיר את הנפש. ‫כל השיחות מולה, מולה, מולה. ‫מכתבים, ודאי, ‫שאומר את זה בגולו יותר אפילו. ‫אצל הרב, ואצל הרב גם כן, ‫הרב כל זמן יותר ויותר, ‫בשולים הראשונים, שום בווידאו, ‫יצר טוב, יצר הורא, ‫בשולים אחרים הרב קרבה לא אומר יצר הורא. ‫בזמן שלי כבר לא יהיה כדי ביטוי. ‫זה יצר הפך הטוב. ‫שמעתי פעם ראשונה, ‫יצר הפך הטוב, הרב לא אמר את זה, ‫אבל בווידאו הראשונים, ‫הרב כן אומר יצר הורא. ‫הרב עצמו, אני ברור שהרב גם כן ‫לא עומד למקום אחד. ‫אבל דברים כאלה, זה כל אחד יוכל לעשות את זה. לא יצריך לשום מדע צילס לזה. גם לשום מדע סייה יוכל לעשות את זה. סף, לדבר בחיוב, לא בשלילה, להסתכל חיוב. זה גם במחשוב, גם בדיבור, גם במעשה, כל דבר. זה כל אחד יוכל לעשות את זה. לשמור על הזמן. ‫זה עוד נקודה. ‫זה כל הרביים, ברור שהוא ישמיר את הזמן. ‫אבל לא כל כך בגולוי, כל כך. ‫לא במה, דבר, לא, בוא. ‫זה ברור, יותר בקודי מוכשי כזה. ‫רגע אחד לא הלך לאיבוד, ‫כל הזמן בתנועה. ‫כל הזמן, כל הזמן. ‫נס לתעדות, מי יתחיל לדבר? ‫מגינם, מי יתחיל לדבר? ‫אין. ‫כל מה שהוא עושה, ‫אחד אחר השני, רגע אחד לא נח. ‫זה יצטרך לכל אחד אחד, ‫לא צריך לזה... ‫גם נשום את הבריאה וגם נשום את היציר, ‫אפילו נשום את העשייה יוכל לעשות את זה. ‫אבל יש המון, המון דברים כאלה ‫שאנחנו צריכים להסתכל על זה ‫ולחכות את זה. ‫אז מחכים, הכסף של הרבה, ‫כל מיני דברים כאלה. ‫בסדר. ‫זה הכול טוב ויפה, ‫אבל זה תופל שבתופל. ‫זה לקחת דברים עיקרים. ‫לא לעשות מהעיקר תופל, ‫מה תופל עיקר, והתופל... ‫והעיקר אפילו לא תופל. ‫הלוואי שהוא תופל, ‫פה גם תופל לא. ‫עיקר, עיקר ותופל, תופל. ‫זה כל אחד יוכל לעשות. ‫זה דברים שאתה יכול להתרגל לזה, ‫זה עבוד, לא תרגל, אבל אפשר. ‫זה לא בשמיים. ‫גם זה נקרא חיירס. ‫אדם מתקדם עד עכשיו, ‫לא עשית את זה, מים ועולה, חיירס. ‫אחרי קצת זמן, עוד משהו, ‫עוד משהו, עוד משהו. ‫זה החיירס, יועצים לחיירס. ‫כל יום ויום, לכל פחות, ‫לא כל יום ויום, לכל פחות, ‫לכל פחות, כל תקופה. ‫צור שישאר אדם באותו מקום. ‫אני כבר חזרתי את זה הרבה פעמים, ‫שמעתי מזה לץ. ‫הוא אמר,
בעצם אפשר לכתוב מצב כבר בגיל 18. כל הנוסח, תאריך אפשר להחליט שיר פנוי, אבל כל הנוסח, חוסי, צדיק, כל כל, הוא לא השתנה כבר. מי 18 והלאה כבר נשאר עם אותו בן אדם. אדם לא משתנה כבר. עוד אפשר לכתוב כל הנוסח של המצב, כל מה שאתה רוצה לכתוב. בחב"ד לא כל תארים, אבל ככה אומר. לא משתנה מכבר אחר כך. זה כיף, זה לא שזה ככה צריך להיות, זה לא טוב. אדם צריך כל הזמן להשתנות. להוסיף, להשתפר, בקמוס, באיכס. עוד קצת ואנחנו גומרים. אני לא אקב, לא אקב. אני יודע שלפני פסח כולם ממהרים. אוי, בא, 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 יא בא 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 יא בא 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 יא בא בא אוי בא אוי בא אוי בא בא אוי בא בא יא בא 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 da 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 ba ba bam ay bay אתה נוגע בחברי סיים שיהיה פור יוח יו יו איפה שתיים דניון איפה שתיים יו יאי איפה שתיים יו כן לכם שם ay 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 yay ay ay ya ba ba bye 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 ay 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 נו? אמרנו מלאדי, פירוש של אמרנו סקשר עצמי. פר פייסר. אה, שדו. חיים לחיים. המייס הוא עיקר, תוכל לדבר גם תכלס. דברים שאני כבר דיבר, אני הרבה פעמים על זה, אבל לא יודע מי עושה את זה. כדאי להתרגל לסגנון של הרבה, צריך ללמוד את התורה שלו, צריך ללמוד את המכתבים. ומה שהכי, הכי מומלץ, הכי מדבר, תכלס, זה ארבע הכרכים הראשונים של גיטס יחס. זה חייב כל חוסית לדעת. כל שבוע, פרשת שבוע, לעבור. שונה אחד על ובייס, שונה שנייה גיל גדלת, מישהו יוכל לעשות שניהם יחד, טוב על הברוכה, אבל יכול לפחות את זה. זה חייב לדעת. ארבע כרוכים הראשון לכדי שיחס, חייב כל אחד לדעת. יש שם דבורים נפלואים, פשוט נפלואים. זה לכויר יותר פשוט מהכרוכים האחרים, אבל מצד שיין יש שם המון אור. אחרי, מהי והלאה, זה הרבה כלים, ופה יש הרבה אור. הרבה אור. זה הנוחס, לא כל כך מעובד, כמו שדיבר אותם. אז מי שיש לו תורס מנחם, אז דברים רואים את זה בפנים, שם עוד יותר טוב, כי יש הרבה דברים שהשמיטו. אבל באופן כללי זה פחות או יותר איך שרבי דיבר אותם. לא מעובד. אין שם מסי די אודם. זה בריא בדי שמיים. כמו שרבי דיבר. רק יכול לעשות כבר ערבב שם כוח אודם. פה אין כוח אודם, זה כמו שרבי דיבר אותם. והמכתבים לקרוא. אני ממש חייב כל אחד לכתוב מכתבים של הרב, זה משהו... זה כמו... זריקה... יש זריקה שהם מאוד... איך קוראים לזה, נו? זריקת... אה? איך אומרים לזה, נו? זריקת
יש אנשים שצריך לתלמד את זריקה ככה, כדי להתעוררו. חמץ, לא יודע איך קוראים על זה, אבל זה פשוט, זה פשוט, פשוט כפשוטו, זה נותן חיות ואמונה, אמונה, אמונה בקדוש ברוך הוא, ובתוכן, וחיזוק, ושמחה, כל מה שאדם צריך, בתומן, A, B, C, D, הכל יש שם, בקיצר, הכל יש שם, זה חייב לקרוא את זה. לא מתי שיש איזה שיילה, שאלים, כן, לא, לא. זה עוד עניין, אבל פשוט לקרוא את המכתבים. זה משהו אדיר. עוד יש קצת בדבר מלכס, יש בדבר מלכס, יש כל אחד לפי סגנון שלו. זה תור לעשות את זה. זה משנה את כל החיים, את כל הסתכלות, הכל. פשוט, אני לא מגן, זה מילה אחת, פשוט גיבשו אותו, זה זריקה. זריקה, כמו שזריקה אתו. יש אנשים שחיים מהזריקות, יש אנשים שלא חיים, ככה זריקה, מתעורר, ככה זה. צריך לעשות את זה, מדברים על זה, אבל פועל, מחר מתחילים, היום מתחילים. עכשיו מבוחר, מחר בבוקר. שוע, פשט אחראי, הגודל של פסח לעבור, חיליק א', מי שיכול גם חיליק ג'. זה כמעט הסגנון שהרד דיבר אותם. אני למדתי עם רבי, אני כבר מסיים. אני למדתי עם רבי יואל הרבה. נו, מה למדתי? סקולה, שיחות קושות כאלה, וגם אנשי חילמונה וסמך בוב. ואני אגיד באמת, זה לא, זה תופס אותי, אבל לא עצם הנפש. מה שתופס אותי, זה היה פשוט היו שם, אז עדיין לא היו כמו היום, היו שיחות בטיקטוק, בקושי אפשר לקרוא אותו. אז הביאו לי הוצאה, ואני נכנס שם לחדר, היו שם, טוב שידגים אותו, טוב שידע אותו, היו שם. ואני התחלתי לקרוא שם. אני הייתי שם בסדר, מילים שם כלי. ואז אמרתי, אתה יוכל לעבוד לי אחרי הספר, לשבוע, את פגשתי אותה פעם בשבוע. אמרתי, אני יוכל לקחת את זה הביתה לשבוע, אני אמרתי, בבקשה. ישבת על זה שעות. זה תופס אותי יותר מכל הלומדס, מכל הפלפולים. זה תופס אותי. על כתסיכס, הרבו חלוקים הראשונים, זה בסגנון הזה. זה לא ממש, אבל בסגנון. זה לא אותו דבר, אבל בסגנון הזה. זה תופס אותי. אוקיי, אנחנו נסיים, שיהיה חג כושר ושמח. ולא יכול לשאול מן הזבוכים, מן הפסוכים. עדיין אפשר להחליט קורם פסח. בסדר, כולם עייפים, כולם. לאלתר בו כותב שם בתואר, פורים. לאלתר בו גם אמרה ככה. יש שם, כבר להריח את שם, סטיר, פרק יחד שחרס, פרק יחד הרבה, תוירור ידוע, דפצד יחס שם, תוירור המפורסם, דרוש, דרוש פורים. אבל דרוש ברוך ישלים לוי. אדם צריך לעשות מצידוי מה שהוא יכול. זה לא, אני לא יכול להגיע למקסימום, אני לא עושה כלום. לא, הפוך. אם אתה לא עושה כלום, אז אתה באמת כלום. אתה צריך לעשות, אפילו המקסימום שלך מאוד מאוד קטן. מאוד קטן, אבל זה מה שאני יכול, אני לא יכול יותר. אם אתה תעשה את זה, נו, מדבר שם יופי. זאת אומרת ככה, אפשר לחשוב, נו, אדם עושה 50%, אז כבר יקלם 50% השני. אבל אני עושה 1%, משהו כבר שלם 99%. וכן, אם אתה לא יכול 1%, אז בסבור לך ישלם לך 99% אפילו. לא כתוב שם המספרים האלה, אבל זה מה שיוצא מהדרוש שלו. זאת אומרת, אפילו אתה לא יוכל לעשות רק 1%. גם עוז, זה תעשה. אתה לא יוכל לעבור יותר לנסות. חוץ מזה שיש דברים, מה שכתוב בספרים, שאדם מגיל לקוידם, אין היום נשומס חדושה, זאת אומרת, כל נשומס מגלגולים, כתוב בריקוד, שער גלגולים. אתה רואה בנשומס חדושה, זה משהו חידוש גדול. פשוט זה נשומס. אם האדם אין לו באמת זמן, אז הוא לא יצא באמת יותר. יש סיפור מעל שכדי, הרבה סיפר את זה הרבה פעמים,
הוא נרדם. סיפור מפורסם. אז הוא הלך לריה, הוא התלונן, כל פעם ישמע את דרוש ונרדם. אני קודם שמר, אתה לא צריך ללמד קבולה, אתה ללמדת כזה בגיל כזה הקודם, העניין שלך היא דרוש. הרב סיפר את זה, כי יש כאלה שנרדו מהם באמצע התוועדות, אז הרב אומר, אבל אתה לא יודע מה העניין שלך, אתה לא מעט הוא נרדם, אבל מי שיודע, אז אני קודם שמר לו, אתה יכול לדעת, מה אתה נרדם. יש גם משהו מאוד יופי, בהגודה הרב אומר, כתוב שם במשנה, רייניקים, אנשים משעונו, ולא זכיר שתום מציא מצרים בלילה, כן? אז כתוב ש... תלו בגמורה, בברוכה שם, ש... לא יהיה אנשים משעונו, נקו בן גודל לזקן לבן. אז מה, אז מה, אז מה, אם באמת הוא אנשים משעונו ולא זכיר שי, נו. אבל אם הוא, אם הוא לא יהיה בן 70, אבל איך צעיר, בגיל 18, מה זה ולא זכיר שי, מה הפלא? מה זה ולא זכיר שי, מה הפלא? אז הוא אומר, יש ידוע מריקוד שהוא גילגל של... אז... הרב לא אומר שם כל הפרטים, הוא אומר שהוא גילגל... כתוב שגילגל, גם שמלן כך כתוב, שמלן גם כתוב, כבן, אני כבן, זה פרש מאוד יופי דווקא. שמלן הוא נפטר בגיל 52, אז הוא היה בגיל 18, כן? אז יחד 70. הרי אני, וכבן, יחד עם בן, אז איך הם אישים שונו. אבל מה הרב אומר שם? שהגיל הקודם, זה נותן כוחות. זה, כל מה שאדם עושה בגיל הקודם, נותן לו כוח לעבוד היום. אז במילא, זה מה שהוא אומר. לא זכיסי, כי מצד הכוחות שיש לי, מצד היצר, כן להצליח. כן זכיסי, אבל לא זכיסי. אז הרב שם אומר במסיף, גם החטאים נמחק לקודם. למה לא, החטאים נמחקי. נמחק בתשוב, בעונשים, כל מיני דברים כאלה אין. אבל המצווה זה נצחי. אז כל מה שאדם עושה, נראה. אז הכל נשאר. אדם לא יודע איפה, אדם לא יודע, אנחנו לא יודעים מה, אדם צריך לעשות מה שהוא יכול, זהו. החשבון זה שייך עליך. תעשה, זה אני יכול, זה אני לא יכול. מה אנשים עושים? בדרך כלל, כאילו שהוא ידע שצריך כך וכך וכך, באמת חסיד סטוואי, באמת דבורים לחוירה, לחוירה, דבורים מאוד גבוהים. זאת אומרת שזה גם לא נכון, כי בכל דבר יש שמץ מני, כמו שאלת רב כותב בתניא. אבל אז שום את זה בצד, זה לא שייך, הוא לא עושים כלום. זה פשוט שקר. אדם צריך לעשות מה שהוא יכול. אתה לא יכול לעשות את זה. בסדר, אתה לא יכול להגיע לאהבה רבו, תגיע לאהבה סואלו. אתה לא עשת את המקסימום שאתה יכול. והחשבון לא רוצה ממך יותר. לא יודע, מה אני יכול לעשות כבר, מה אני אימו אני? לא, זה מה החשבון טובה ממך. מה עם השאר? אולי עשיתי בגלגל הקודם. לא יודע, זה לא חשבון שלנו. אם אני לא יכול לעשות את זה, לא יכול, מה לעשות? אבל מה שאני יכול, אני חייב לעשות. אז זה התחמקות, ככה מתחמקות מהעבודה, לא צריך לעשות שם דבר, תירוצים, זה תירוצים, זה לא ככה. לא צריך לעשות, השתדלס, משהו, כן יכול, צריך לעשות. ומילא צריך ללמוד כל אחד לפי היכולת שלו, ולהתפלדל לפי היכולת שלו, צדוקו לפי היכולת שלו, מפצועי לפי היכולת שלו, כל אחד לפי היכולת שלו. מה קורה שאחר שאדם כבר מבין את זה, אז הוא לא משאר את היכולת שלו, זה עוד בעיה. אבל בעיה היא שאדם מתפטר מהכל, זורק את האחריות. אני לא יכול, אני לא אשלח לגורם כאלה. אבל זה פשוט לא נכון. הוא מבין שזה לא נכון, אבל אני באמת לא, אני לא יכול לקחת כך וכך. זה עוד נקודה, אתה יכול הרבה יותר. אדם לא משאר את עצמו. זה יצור גם כאן הרבה אמת, שאדם יכיר בהכוחות שלו, מה אני כן יכול, מה אני לא יכול. זה גם כזה עוד שלב, אחר שאדם כבר מכיר בזה, שצריך לעשות המקסימום, אבל כמה המקסימום שלי? כמה המקסימום שלי? אז פתאום לעשות עונב, מה המקסימום שלי? מה המקסימום שלי? כלום. פתאום אדם נעשה עונב, המקסימום שלך הרבה יותר מטה שאתה חושב.
ופה מותר גם כאן אפשר פעמים, אז יסביר לך שאתה לא שייך לה הרבה דברים רק לזה. זה עוד בעיה. בקיצור, צריך הרבה עבודה, הרבה הגיע, שלום להגיע לטיפת אמת. יש מר פנחס קוריצר, יש ספר אמר פנחס. זה ספר מאוד מובן, היום הוא סביר את זה מאוד יופי. כל הפתגמים וסיפורים. לוזה פרנקל, יציא את זה מבני ברק. מה שם כתוב, זה כתוב, אני ראיתי את זה כבר מאוד מקדם, כבר בישנים, אבל לא חשוב את זה כבר ככה. כל הגיל. הוא היה מאוד, הוא עבד הרבה על אמס. שבע שנים עובד, אני לא זוכר את הניסו בדיוק, אבל יש שום 21 שנים עובד על אמס. להרחיק את השקר, לדעת אמת, להכיר את אמת, יש שם כל מיני ביטויים. 21 שנים לעובד, להגיע לאמת. אז האמת שלו היא מסתם משהו מאוד גבוה. אבל כל אחד צריך לעבוד על זה, זה אדם משקר לעצמו. אדם חי בשקר. משקר לעצמו. פה עונב שלו במקום, פה בלגייבי שלו במקום, איפה שצריך להיות, ואיבדו בדרך השם, פתאום עונב. איפה שצריך להיות עונב, אז פה היא בלגייבי. זה צריך הרבה לעבוד על זה, שאדם יכיר את האמת, מה כן, מה לא, איזה אני שנח, אני לא שייך. עבודה לא פשוטה. זה לומד הרבה חסידס, הרבה לחשוב מה שלומדים. ‫אחר בנוסתם משם הראש. ‫חיץ מהלימוד, לחשוב הרבה. ‫ללוס את זה, להפנים את זה. ‫זה עבודה. ‫זה אנשים מתעצלים, ככה, ‫חיים קלים. ‫זה הרבה יותר קשה מלעבוד עם השני. ‫אני אומר הפוך, זה בדיוק הפוך. לעבוד על עצמו הרבה יותר קשה, הרבה יותר קשה. אבל גם שני הרבה יותר קל. לשנות מהות, זה עבוד מאוד קשה. טבע לשנות, זה נורא קשה. אבל המוסר אומרים של לשנות מידה אחת יותר קשה מלגמור את השס. כך כותב רב סיוס סלנטר. הוא צודק. עכשיו, זה מה שאצלום נקרא לשנות מידה. תאר לעצמך פי חסידס. אצלום מה שלשנות מידה זה עדיין רחוק מלשנות מידה. אבל בסדר, זה גם יהיה טוב. לא יכול לפחות שיהיה זה. חיים. כל דבר אפשר. בטניה רשום שאפשר רק במחשבה דיבור מייסר. אדם אפשר כל דבר. מה פתאום? מה? בטניה רשום שהבינן יעבוד עצמו במחשבה דיבור מייסר. לא, מה זה? הבינן לא הצליח. מה אתה חושב? אתה חושב, אני שואל אותך. אתה חושב שחסידים כמו שהיה בדור האחרון, לא פעם. ‫אמר, ניסנך, ואיץ, ‫כדויים הם שלם חיים, ‫אני לא מדברים פעם. ‫אתה חושב שהם כל יום ‫היו למרהורים רואים, ‫הם כל יום לוחמו עם זה? ‫מה אתה חושב? ‫באמת, אתה חושב ככה? ‫תבקי ישן יכול להיות הבינו, ‫אבל מה קורה בפנים? ‫מה זה בפנים? ‫בסדר, מה זה ישן? ‫יש שינה, יש תרדימו, ‫יש במרב הקודם שם, ‫יש כמה דרגות בשינה. ‫מה זה שינה? ‫בשינה יש הרבה דרגות, מה זה שינה? תקשיב, ברמבו כתוב, אין הילר מוצוי, אלה בלב פונים על החוכמה. הרמבו לא מדבר על עובדים, הוא לא מדבר כלום, מדבר בפי פשטס. אדם שקוע בלימוד. אז הוא, מה אתה חושב, שהם הולים להם כל הזמן, הם שקועים בטייבס, וכל הזמן לא מלחמה. אתה לא מתניה, אתה לא יכול לתאר לעצמך איזה בעניין, שהוא כל הזמן במלחמה, הוא כל הזמן במאבקים, הוא כל הזמן, אני צריך לא נתן לרגע אחד מנוחה, הוא כל הזמן. אל תראה לי מתאר, גם זה בעניין, אבל בעניין יש המון המון דרגות. אדם ש... אל תראה לי מדבר,
אדם שמצליח להתגבר, משהו יהיה מייסר, הוא בעניינים. למרות שיכול להיות שנשאר לה הכל. ועד רבי, התגבר אצלם במשך השנים. אבל לאו דווקא, לאו דווקא שחייב להיות ככה. לאו דווקא. תקשיב, אדם, אדם ש... זה מאוד פשוט. כל הפיתויים של אלם הזה, זה תלוי כמה אלם הזה חשוב אצלך. כל מה שהתוכל פחות חשוב, אני כל הזמן אומר את זה. אתה תת שויחד, לא לרב, אסור להגיד רב, רב אסור להגיד לקחת שויחד, אבל שופט, כן? אתה נתן לשויחד, נכון, זה 50 אלף דולר, זה שויחד, נכון? אתה תגש להגיד לשויחד 10 אגורות, שויחד, מי שויחד זה? כל מה שאדם לומד יותר חסידס, אבל הוא יותר יותר מסתכל על עולם כעין ואפס. זה לא קשור למדרגה, כל אחד יוכל להגיע לזה, זה דבר, גם בדור הזה, לא משנה. אתה צריך ללמוד רציני, לא ללמוד רציני, זה משנה לך את ההסתכלות, וכל מה שאתה לומד, אתה עוד טיפה יותר גבוה, עוד טיפה, עוד טיפה, אתה מסתכל על עולם מלמעלה. אתה עולם מאבד את ה... אתה מדלל את העולם הזה, עוד, עוד, אתה שופך עוד מים ביין, כן, עוד מים, עוד כוס, עוד כוס, לאט לאט, יופך הכל למים, כן? זה יוכל להגיע כל אחד. אתה לא ימד עוד מים, ועוד מים, ועוד מים, פתאום אתה מתחיל להבין. אני מספר, דברתי את הרבה פעם, מה יהיה פה? לומדים, לא קולטים, זה הבעיה. לומדים, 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 לא קולטים מה שלומדים, אדם לא קולט. היה פה שיר, יום שלישי יש פה שיעור, כל יום שלישי. הוא איידס, נכון? כל יום שלישי, זה כבר שנים. זו הייתה תקופה שלום נשאר יחד והמונה. אם עמדנו שנה וחצי, כמה זמן נשאר יחד והמונה? שנה וחצי, לא? כמה זמן? הגענו עד פרק חס. כן, זה לא קל. ככה, שובר, עמדנו, עמדנו. אז יש פה יהודי אחד בבית כנסת, שהוא הגיע כל שבוע לשיעור, וגם בבוקר מגיע לשיעור כל בוקר, הגיע לשיעור כל בוקר. יום רביעי בבוקר אחד, יום שלישי למדנו שהיה יחד המונה, בבוקר רביעי מגיע לשיעור, ניגש אליי, אני רק נכנס, נלמדתי עוז למעלה, אני נכנסתי בדלת, לק, הוא יושב שם בשולחן בסוף, ליד הדלת. אני נכנסתי, עומד, אמר, מנדל, נראית נכת מסבר גבין, הסתכן לשדוקן ולט. הוא יקזי בהתרגשות. אתם הבנתם את זה, ביידיש. כפי שהסברת אתמול, באמת אין עולם. זה אחד שלא מבין בתום חתימים. יהודי, שהוא אומר, סבא רבא. אתה אומר, פתאום, זה לפני שנתיים, שלוש, שבע, עשמת את זה. פתאום הוא קולט שאין עולם, ריבונו של עולם. איפה הייתי כל השנים? אבל מה זה שאוהו? מה זה אומר? אבל הוא... עכשיו, אם... זה היה צריך להיות לפני 50 שנה כבר. אומר, לא משנה, אבל היום הוא תופס את זה. שמה הוא עושה עם זה, לא יודע מה הוא עושה עם זה. זהו, פיין. התלהב, אחי אוכל איזה קטשאפ טוב ונגמר כל הסיפור. אבל אם הוא לוקחת את זה וממשיך עם זה, אם ככה, אם ככה, זה רבוין שלא אלנם, אז מה אני שוקוע בו בלמה זה פה? מה אני עושה? אני שוקוע בביזנס, אני שוקוע בשתיות. בואו נתחיל עם חסידות רציני, אם זה ככה. אז מה שוב כל הלמה זה? בואו נשנה את כל החיים. אבל לא עושה את זה. אולי עושה את זה, אני לא יודע, כמו לא מה שאני הראו אותי. רגע אחד, תתחיל ללמוד. אבל אפשר לקלוט כזה רעיון, כן? עכשיו, אם הוא עושה עם זה מה שצריך, עוד מים, עוד מים. אז הדבר הזה, התעמק, לא יודע, כמה מכם... נטמע, נטמע בקרבו, ועוד באמת הוא משתנה מן הקוצר לקוצר. זה שייך לכל אחד, זה לא שייך, לא שייך למי ידעי מה. כל אחד יכול להגיע לזה. רק מה, לא מדהים לך פלאפ כזה. אז אחד כזה, מה אני רוצה להגיד? שאחד שבאמת ככה מסתכל על העולם, הוא יודע, מה אתה לא מדבר אליו? זה לא שויחד, זה כמו שאת תיתן שויחד לשופט גדול, אתה תיתן לי 10 אגורות שויחד, נו, זה צחוק. עכשיו, כמה זה השויחד? תלוי, איפה אתה עומד? אז
היום הוא למחר שוב אצלך $10,000, מחר $9,000, מחר $8,000, ככה לאט לאט. יורד, המחיר שלו למחר יורד כל יום. זה תלוי כמה אתה, כמה מחסית למד אתה, כמה אתה תופס רציני את הדברים. אם אתה לא תופס רציני, לאט לאט, אז המילה, כל הפיתויים של למחר זה לא מפתה אותו. לא מדבר אליו, זה לא מדבר אליו, זה לא מעניין אותו. אתה שומע בדיחה מאיזה טיפש, אתה תצחק? אתה לא תצחק. טיפש אחר יצחק, הוא איזה בדיחה יופה. זה בשטיות, מה? משחק של ילד קטן מעניין אותך? זה מגר אותך? אתה יושב באמצע לימוד ואתה מביא לך איזה מסעית קטנה, שוב שתי שקל. זה מוציא אותך מהלימוד? לא מעניין אותך, יש שטיות, כן? מה אתה חושב שה... וילה הגדול שווה יותר מהמסעית האלה, לא שווה יותר. זה שווה שם שטיות. די שטיות. זה שאלה איך אתה מסתכל על זה. אם אתה מסתכל על זה רציני, אתה אומר לא תאהב סמוק מה שלך, אבל אתה צוחק מזה ואתה ממשיך הלאה. זה שייך לכל אחד. זה לא מדרגה, זה שייך לכל אחד ואחד. לא צריך ללמוד. צריך ללמוד רציני, ולקחת דברים רציני, ולהפנים את זה. זה כן. אם לא לומדים, זה לא נכנס בכלל. זה צריך להיכנס. אז אם מפנים את הדברים, אז דברים פעלים. חיים יגאל, חיים. ודרס ואמינו לך היוי לומן. איי, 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 איי ואי ואי איי ואי איי ואי ואי איי ואי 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 אוי ואי יאי ואי ואי אתה רוצה לסגור? עוד מעט איי ואי ואי איי ואי איי ואי ואי איי ואי איי ואי ואי איי ואי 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 אוי ואי איי ואי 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 איי אבא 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 ואי ואי איי אבא אבא איי ואי איי אבא אבא ואי ואי איי אבא אבא איי איי אבא אבא ואי ואי איי ואי איי ואי איי אבא אבא ואי ואי איי אבא אבא איי איי אבא אבא איי ואי איי ואי איי ואי ואי איי ואי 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 איי ואי איי ואי ואי איי ואי איי ואי ואי איי ואי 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 אוי ואי איי איי ואי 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 איי ואי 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 איי ואי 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 איי ואי איי ואי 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 איי ואי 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 איי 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 בבא ביי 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 יאי בבא ביי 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 ביי
איי וואי וואי איי וואי איי וואי וואי איי וואי איי וואי וואי איי וואי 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 אוי וואי חיים, טוב, תוך לקצר, זה לי כבר, חיים. שמוליק, איך בלי להגיע מהפקל? אם שנרדו? אוקיי, נחה ביסל. עכשיו שולחו לחללית, כל זה, למנה, כן. נו, אז הרבה עוז דיבר על זה, גם הרוע מביא את השם. אז צריך הרבה דלק עד שהוא מגיע למשל למעלה. קיצר, מה הפתרון? שצריך רק הרבה דלק עד שהוא יוצא מהאטמוספירה. ברגע שהוא יוצא מהאטמוספירה, כבר שם הוא הולך בקלות. מה הרוע הזה? אני אסביר מיד את הרוע. אבל יש משל יפה בספר מוסר, דווקא ספר מוסר של הליטאים, של פעם, לא, נוורדיקה. שמעת נוורדיקה? ביוזל, נוורדיקה, יש ספר מדרגי סודום. זה ספר מאוד מעניין. מדרגי סודום. ספר שאני חורשתי על הספר מהתחלה ועד הסוף. ספר מאוד מעניין. הליטאים, זה יכול לפני, שמעת חסידס. זה אחד הסנירים, מעמוס. קיצר, אתה יודע שמשל יופה, אומר, זבוב נופל לתוך בקבוק, יש בקבוק חצי מים, ונפל זבוב. ולמעלה, למעלה, זבוב, הפעם לא היו פמוטים בבית כמו היום, אז לא קחו בקבוק ולא קחו נר, למעלה שום. שמו אותו לתוך הבקבוק, ככה היה. ככה היה סדר. קיצר, אז זה חם, נר קטן כבר, זה חם, מאוד חם, שמר, זה חם. אז הוא נפל, והוא רוצה לצאת משם. אז הוא יורד למטה, מים, לא יוכל ללכת. עוד למעלה, אש, עוד פעם למטה, עוד פעם למטה. קיצר, הוא מתחיל לקפוץ למעלה, למטה, הוא רוצה לצאת. אז פה יש מים, פה יש אש. הוא כל הזמן, עד שהוא מתעייף, לא נפל לתוך המים, באמת, ודאו. הוא אמר, זה ככה בן אדם יותר. אוי לנמל, קופצי למטה יותר. אם הזבוב הזה, אוי לשכל יותר. הוא פורץ למעלה, ואז הוא יוצא מהבקבוק, ואז יש לו כל עולם לעוף. אבל עם השכל, נשאר שם. אדם מתרומם קצת מלמה זה, קצת מגש מייס, שום למעלה אין לך כל הבית, כל ה... אין לך שום מניס וקים, המניס וקים רק פה למטה. כל מה אתה מונח בנפש הבא משלך, אז אתה כל הזמן, אדם צריך להתרומם. אדם מתרומם, זה לא פשוט, אבל הוא יודע את זה בסוגנה שלו, עם מוסר, בסדר, לא משנה, אבל... אז אני אומר, מה יש לי, מה, אטמוספירה. אתה יוצא מהאטמוספירה, אותו משוחרר. איך יוצא מהאטמוספירה זה חסידס. אדם לומד מוסר, הוא נמצא בתוך, הוא כותב, המושל שלו, זה לא מדויק, כי מוסר אתה אף פעם לא יוצא מהאטמוספירה. אין, אתה נמצא בתוך האטמוספירה כל החיים, אתה לא יכול לצאת משום. חיץ משום זה גבוהס. חסידס, אתה יכול לצאת. למה את חסידס באמת, הוא יוצא מהאטמוספירה. ואז אין לו כל השטיות והבלים שלו, מה זה, לא מפריעים לו. לא מעניין אותו, לא אכפת לו. וזה חסידס, אתה לא חסידס, אתה משתחרר מכל השטיות האלה. וברגע שאתה פורצת את הבקבוק שם, אתה בחוץ, זהו. זאת אומרת, עוברת את האטמוספירה, אתה לא צריך דלק הרבה, זה קצת דלק מספיק לך. זה הנקודה. בקיצר מתוועדים, מדברים, אחרי המתוועדות, נו, ההתוועדות טובה, לא יודעת התוועדות טובה. זה לא יהיה עניין, צריך תכלס, צריך לעשות משהו.
משיח מגיע. עוד רגע, עוד רגע. ככה משגעים אותנו קצת ומסוחבים אותנו. אבל ודאי שזה מאוד מאוד קרוב. לא יודע כמה, אבל מאוד קרוב, זה בטוח. אדם צריך להיות כל הזמן. זה אחד מהדברים שהרב דיבר, לא חוזרים על זה. הרב, קופחי הסניסן, הרב, ואויד ויהיו איקר, שאני משתים בגולת ועבוד את השם. זה מה שהרב, הרב הדגיש את זה יותר מהשאר הדברים. זה בעצם אותו נקודה, זה אומרת, זה כל הגולס, גולס זה יבוא, אדם גולס בבית השם, זה גולס, כל הגולס, כל הגולס זה יבוא בבית השם, מה זה גולס? גולס רוחני, זה הגולס, אבל מה אלה יש גולס גשמי, איקי גולס רוחני. קורבי, יש עובד שם טוב, קורבי נפשי גולה, הנפש לא הכי גולה, הנפש לא הכי גולה, אבל זה הכי גולה, הכל הולך אחר כך שון, ממילא. גולס בבית השם. גולס, מה גולס? זה מה שדיברנו, חיירי סיין זו להתחיירות. אדם צריך כל הזמן לחפש מה עשיתי היום, מה שלא עשיתי אתמול. מחר עוד פעם, עוד פעם. עוד לא כל יום, בסדר, כל כמה ימים, כל תקופה. צריך כל הזמן להתקדם, להתקדם, להתקדם. בקמבס, באיכס, להשתפר, להשתפר, להשתפר. מאיפה החבדניק לקח זמן לדבר בכלל? לא מבין, לא מבין. יש לו כל כך הרבה עבודה. חיטס, רמב״ם, עבוד עם עצמו, עבוד עם עזולה, ניגלה, חסידס. הרב הוא כותב המון מכתבים. אדם צריך לארבע שיעורים כל יום. כך הרב הוא כותב. ניגלה וחסידס, ויונה ולגרסה. בשניהם. כך הרב הוא כותב. מאיפה יש זמן לדבר? בואי נשאלו אליהם. זה זמן, מדברים. אני רואה, פה אנשים מדברים, אני מתחיל להם שגויים. אתה יודע, מי ואין למה לדבר? בוא נשאל לי. אתה גמרת את כל הגדולה השבוע. אתה אומר, אתה מסכת כבר השנה. מה, מה? איך יש למה לדבר? מדברים. אין עול, אין עול. עול. עול מאכל שמיים. עול תורה, עול מצוות. חופשי. לא עומדים דרך חיים ולא עומדים קינטרס אבוידה, זה פריק ישראל. זה פריק ישראל. אם באמצע, אוי קבול ישראל, זה פריק ישראל, אם באמצע. אם אין לך קבול ישראל, קודם כל. פריק ישראל לא צריך ללכת לבית קפה, איך לעשות כמה כל מסיר. פריק ישראל זה אין לוח אויל, זה פריק ישראל. צריך אויל, אין לך, פריק ישראל. פריק ישראל זה דברים מעבילים בפריק ישראל, מה שכתוב. קיצר, ממחר כולם משתנים, כן? לא ממחר, לא מלא מהיום. היום משתנה. ממחר. יש מוכר לאחר זמן, אה? יש מוכר לאחר זמן. נותנים head check, check דחוי. check דחוי, בסדר? אם אפשר לתת לבן check דחוי. check דחוי. כרטיס אשראי, הם גובים את הכסף, הוא לקח חודש, הוא לקח חודש, זה עובד בדיוק. ככה. עד שהגיע הזמן, כבר שוקחים את כל האכלות, שוקחים את כל הפתוחס. משיח מגיע היום בלילה, מה אתם עושים עכשיו? כל אחד הולך הביתה, תחשבו, משיח מחר, מחר בבוקר משיח מגיע. נו, ימצא אותך במיטה, ימצא אותך באמצע אוכל, מה? הרב דיבר, לחיות משיח, מה זה לחיות משיח? זה לחיות משיח, לחיות וניגל כבד הווי, זה לחיות משיח. זה לחיות עם זה. להתנהג בהתאם. להתנהג בהתאם לזה. מה האדם יעשה? מחר בבוקר יהיה בהמדיה, בהמבשר, בכפר חב"ד, יום חמישי רק מגיע.
ששבוע הבא, אינפלציה, כל השקל לשוב, כלום. מה כולם יעשו? מה יעשו כולם? כולם יחד, כל הכסף מהבנק יחליף את זה לדולרים, לא? מי שיש כסף בבנק. בסדר. בקיצר, אינפלציה לכל עולם הזה, זה לא דולר, שקל, כל אינפלציה עולם הזה, הם צריך לחיות בעולם אחר. אדם שהוא באמת מאמין ביסוע המשיח, הוא חי בסגנון אחר. כבר לא מעניין אותו, אני לא יודע שעוד רגע, עוד רגע נגיד לכל דבר, אז מה, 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 כל השטויות האלה, מה שווה? שווה כלום. לא? עכשיו סויפר יש תשובה, הוא מתלונן, אנשים בואי נמבטים מחיץ לו לדוקטר, זה הפך מן הביס המשיח. בואי נמבטים. איך בואי נמבטים יותר? איפה מן הביס המשיח? זאת אומרת, בזכות שום, אבל קודם כל הוא מתלונן, הוא כאילו כתוב מתוך קייב, זה יש חדש, אתה מה ממשיך מגיע, מגיע, אתה בואי נביא לה, מה ממשיך מגיע מחר. בסדר, אחר כך ממליץ על זה, אבל... לא לבונים באתם, זה הכל, הכל, הסגנון חיים, איך אדם חי. אתם צריכים לראות ברוך השם יום יום, זהו. לא לדאוג מה יהיה מחר, מה יהיה מחרתיים. Oy ya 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 oy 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 ay ay ya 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 ay bien da khabar regan da get it mitzvedu finen no tot mitzai tot mitzai tot mitzai we get it khabar mezen gefon si zamen nad yes yes ay ya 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 Oy ya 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 Oy ya bye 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 oy bye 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 oy bye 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 Ay vai vai va va ya vai ya va va Oh ho ya ya ay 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 Aha ya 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 Ay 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 ay
ay vay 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 ay vay ay vay oy ay vay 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 ay vay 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 ay vay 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 ay vay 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 ay vay ay vay oy ay vay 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 oy vay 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 oy vay vay oy vay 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 oy vay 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 okay אני חושב אנחנו נסיים פה יש הרבה עבודה, מחר גם כן, ומסתם לא כל כלום גומרי נחרס פסח, וקודם כל המורים על פסח, יש הרבה דברים לעשות. בסדר. אוקיי, שיהיה חג כושר ושמח לכולם. ונוכל שומר, אז בוכם ונבסוכם, השנה, טוב שנה, אנטס, קורם.